זה אבא שלי, רוברטו קובלסקי. טייס, צ'יליאני, מטפס הרים, קבאי, כדורגלן, ג'ינג'י, סוכן מחירות, ואולי אפילו מרגל. מאז שאני ילד הוא היה הדמות בשכונה. לובש חליפות בשיא הקיץ, מרכיב משקפי רייבן קלאסיים, ולועס מסטיק עם כוונה וטקס. הג'יימס בונד של כולנו. מה שהוא היה מעדיף לשכוח זה שבדרך להיות טייס הוא התרסק בטיסת סולו בצ'ילה ושבר את הגב. דבר שדי חיסל עבורו את החלום. מאז שיצא לפנסיה לפני שנתיים הכל תפל בעיניו, חוץ מהעבר שלו וחלום הטיסה. שנייה לפני שהוא מאבד כיוון סופית, אני עולה איתו על מטוס לדרום אמריקה כדי להביא אותו לטיסת סולו בפעם האחרונה. המכשול הגדול ביותר הוא מחלת האלצהיימר המתרוצצת כבר שנה בראשו ללא ידיעתו. כשהוא צלול הוא בעיקר עקצן וצחצן, וכשהוא לא צלול אז ליפה באמבטיה מתקשרת יותר טוב ממנו. כשאני איתו אני מרגיש לבד יותר מתמיד. כל החיים הוא היה עסוק בהסתרות, אז אני יוצא למסע היזכרות עם אדם ששוכח, מתוך רצון אז להחיות אותו בפעם האחרונה לפני השכחה הגדולה. הוא במילא לא יזכור את כל זה בעוד שנה, אז למה לא לשנות בדיעבד את סיפור החיים שלנו? לכו תדעו, אולי משהו טוב עוד יקרה בזכות המחלה הארורה הזו. Que nunca hizo daño, que partió a la sierra y en 5 minutos quedó destrozado. Suena la sirena de vuelta al trabajo, muchos no volvieron, tampoco Manuel.